אמרנו עכשיו בהגדה, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. הרמב״ם אומר הלשון, בכל דור ודור חייב אדם להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. צריך באמת רבותיי להבין לעובדה למעשה מה פה הנקודה, מה פה הנקודה שחז"ל מלמדים אותנו, מה נפיק מזה על ידי זה. אז יש משל נפלא מאוד שרבי נחמן מברסלב אומר שהיה עני, שהיה חופר באדמה להוציא חמר, סיט של בנייה, ובזה היה מתפרנס לחם צר ומים לחץ. פעם אחת שהוא היה חפר, ראה משהו נוצץ שם, מצא אבן יקרה, לקח את האבן הזאת לצורף של הירה. שאל אותו כמה זה שווה. אמר לו, תשמע, זה יקר מאוד, שווה הרבה כסף. ופה בירה אין עשירים כאלו שיכולים לפדות ממך את האבן יקרה הזאת. אתה צריך לנסוע ללונדון. שם יש עשירים גדולים ומחפשים כאלו אבנים, ושם תקבל מחיר מלא מה שמגיע. טוב, אבל אני ואביון, נגיד עולה 250 דולר נסיעה, נפליג באונייה, מה עושים? אין לו. יש לו בקושי מים, יש לו בקושי לחם. אמר, ילך לרב החובל, של האונייה שלו מפליגה ללונדון, ויראה לו את האבן יקרה, אולי ימצא חן בעיניו. ‫ניקח אותו בזכות זה. ‫אכן כך היה, ‫האני הזה הלך לאותו רב חובל, ‫נראה לו את האבן יקרה, ‫ואכן הסכים להעלות אותו לאונייה, ‫נתן לו מחלקה ראשונה, ‫אז זה גם כן אדם פיקח, ‫היא לא עם מי לבלות. ‫וכל יום הרב חובל בא לאותו אני, ‫משוחח איתו ונהנה מדברי חוכמה שלו. ‫רבינו מספר, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רבינו מספר שכל יום בשעת האכילה אותו אני היה מוציא את האבן יקרה, משתשה איתו בשעת האכילה שיהיה לו תאבון לאכול. יום אחד שהוא ככה משתשה ולקראת סוף האוכל עם האבן יקרה, נפל עליו תרדמה. שם את האבן יקרה למפה, איפה שנשאר השיריים. ושם את זה על המפה ונרדם חזק. ובאמצע שהוא ככה ישן חזק, המלצר נכנס, רואה שהבן אדם כבר גמר לאכול, לא שם לב שיש שם אבן יקרה על המפה, לקח את כל המפה, נהיה הכל לים. כשהעני הזה קם, ראה מה קרה פה, הבין שהיה פה המלצר ונהיה הכל בים. טוב, באלו יישאר עני, זה לא נורא, הוא רגיל ככה. אבל הבעיה פה שזה סכנת חיים עכשיו. הנה אם הרב חובל, כתוב, חז"ל אומרים, הספנים אכזריים, אם הוא יוודע שאין לו אבן יקרה, אין לו לשלם, אני זורק גם אותו עכשיו לים. מה עושים? לפני מהקישקיש התהפכו לו. מה עושים? איך אני פה? איך אני ניצל? אז הוא אמר, אני חייב להראות את עצמי כאילו הכל בסדר. אז ככה עבד על עצמו, השליט את המוח על הלב, תראה, הכל בסדר, מחייך, צחק. ‫באמת פתאום רב חובל, כרגיל, ‫כל יום מגיע, אז הוא דפק בדלת. ‫דופק, כן, בבקשה תיכנס מוחמד. ‫נכנס. ‫מה נשמע, משה? ‫כול בסדר, ברוך השם. ‫מה נשמע אצלך, מוחמד? ‫איך הם עומלים? ‫עומדו לי לך. ‫שי, שוחחו כרגיל, כמו כל יום, ‫באמצע השיחה פונה הרב חובל למשה, ‫אומר לו, משה, אני צריך טובה גדולה ממך. אתה מוכן לעשות לי? אומר בוודאי, למה לא? בוא נשמע מה? אמר, תשמע, יש לי פה הרבה תבואה באונייה, והוא יש לו בים בלונדון להעביר את זה במכס, כנראה נמצא ברשימה שחורה שם.
אז מה אתה רוצה ממני? אני רוצה להעביר לך כל השמחה, יביא פה את כל הניירת, יביא הכל שמחה, ואתה תעביר לי, ואני אשלם לך הרבה כסף בשביל זה. ורבינו אומר שהתבואה היה שווה פי כמה וכמה יותר מהאבן היקר שהוא איבד. טוב, הביא את הניירת, העביר הכל על השם של משה, וזהו, זה שלו, חתמו הכל, וזהו. מגיעים ללונדון, הרב חובל קיבל דום לב, מת ונפל ומת. אז כל התבואה הזה נשאר על שמו, של משה, זה שלו. אז רבינו אמר ככה, האבן זה לא שלו, והראיה אנחנו מאמינים בהשגחה עליונים, זה נלקח ממנו סימן, זה לא החלק שלו. התבואה שלו והראיה זה נשאר אצלו, סימן, זה שלו. איך הוא הגיע לשלו אבל? על ידי שהוא החזיק מעמד, הוא לא איבד את ההשתנות. חס ושלום היה מאבד את ההשתנות, היה נופל לעצות במראה שחורה, אז השם מרחם, היה נלקח גם החיים השם ישמו. איך הוא הגיע לשלו? שהחזיק מעמד. אז זה אושר אולי להגיד, בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, וכמו שהרב אומר, להראות את עצמו, כאילו הוא יצא ממצרים. כולנו נמצאים, כל אחד יש לו את המצרים שלו, ברוחניות, בגשמיות. לא חסר, לא צריכים, כמו שאומרים, לחטוף, יש לכל אחד בשפע. איך יוצאים מהמצרים? אז חז"ל נותנים לנו עצה. תראה את עצמך, הכל בסדר. שואלים, מה נשמע? ברוך השם, משתבח שמו. ויש גם כן, רבותיי, לא לשכוח, וזה בעיקר הנושא שאני רוצה לדבר היום בשיעור, עצה טובה כמה שמלה. לפי הדברי חז"ל הזה, לפי איך שרבי נחמן מברסלב מדבר, אני צריך להפנים את זה, והרבה הרבה לדבר על זה. התלמיד, רבי נתן, כותב במכתבים על הנושא שאנחנו נדבר היום, שתודה לכל שאין לנו להתבייש להזכיר התורה הנוראה של הזמרה אלפים פעמים בכל יום. זה הדבר הזה שהתחלנו לדבר עכשיו, ונדבר על זה בסייעתא דשמיא באריכות, ונביא לי כל מיני משלים וסיפורים בסייעתא דשמיא, אז זה הכל מושתת על התורה של בליקוטי מרן חלק א' ר' פ' ב'. אגב, כתוב בפרשת השבוע ובפרשת אחרי, בזאת יבוא אהרון אל הקודש בפר. זה ר' פ' ב'. איך אפשר יהודי להיכנס לקודש? על ידי העצה הזאת שאנחנו נדבר עכשיו, נשוחח על זה. שזה תורה ר' פ' ב' בפר. רבי נתן אומר, תודה לכן, שאין לנו להתבייש להזכיר התורה הנוראה של הזמרה אלפים פעמים בכל יום. זה כזה דבר קריטי, רבותיי, מה שנדבר פה, שנדע שבאמת על ידי זה אדם בסייעתא דשמיא באמת ידבק בעצה הזאת, בסייעתא דשמיא בכוח הצדיקים, הוא יכול להפוך את החיים שלו מרע לטוב, מאפלה לאורה, מעצבות לשמחה וכולי, מיגון והנחה לששון ושמחה, וממש מגלות לגאולה, פשוטו ממש רבותיי. אני מקדים את כל זה כדי שנשים לב טוב טוב לדיבורים שהולכים לדבר, גם עוד לא פה הולך לדבר וורטים יפים, שזה גם כן דבר גדול מאוד, שזה דברי תורה, אבל פה גם לדבר לא המדרש העיקר אלא מייסה. אז אומר לי לשים לב ולהפנים ולבקש רחמים שבאמת הדיבורים ייכנסו ונזכה להאמין בהם וללך איתם. ובאמת אפשר ממש, אין נשאר ואין לתאר מה זה עושה מהפך. זה טוב לשלום בית, זה טוב לחינוך ילדים, זה טוב לבריאות הגוף והנפש, לפרנסה, לעבודת השם, לכל, לכל, לכל. זה הפתרון רבותיי. זה העצה, זה עצת העצות. וצריך כמובן תפילה על זה, הרבה תפילה על זה. אז הנקודה היא ככה, סייעתא דשמיא, נתחיל עם מאמר חז"ל, כתוב ושמתם את דברי אלה. אז חז"ל אומרים, המילה ושמתם, חז"ל דורשים בגמרא, תם שם, בתורה יש שם תם, בארמית זה שם, שם בתורה יש שם חיים ויש שם המוות.
אומרת הגמרא, זכה, אם אדם זוכה, התורה נעשית לו סם חיים. חלילה וחס, ההפך, אדם לא זוכה, אז התורה נעשית לו סם המוות. אותו דבר כתוב, גם איש ואישה זכו, שכינה ביניהם. לא זכו, אש אוכלתם. באיש יש יוד, באישה יש ה, זה יוד קי. אם איש ואישה זוכים, שכינה ביניהם, חלילה וחס לא זוכים, לוקחים את היוד מהאיש, ההם האישה, נשאר אש, אש אוכלתם. שמעתם על רבי יעקב גלינסקי, זכר צדיק לברכה? הבן שלו, עליו השלום, נחמן שבתאי, היה גישל, אשתו ואשתי החיות. נפטר לפני 20 כמה שנים. הבן הזה, הגיס. שיר משפחה, אחד הילדים קוראים לו נפתלי. כל האומר, דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם. ועכשיו אנחנו בחודש הגאולה, אז בעזרת השם, אם לא זכינו ערב פסח, שנזכה בחג בעזרת השם. בכל פנים, הוא שאל, קוראים לו נפתלי גלינסקי, הוא שאל אותי, דוד, תגיד לי, חז"ל אומרים, איך זכה, לא זכה, זכו, לא זכו. איך זוכים? איך לא זוכים? ומה זה תלוי? מה צריך לעשות? לזכות. מה צריך לעשות או לא לעשות? לא לזכות. ומה זה תלוי? הוא ענה תירוץ, רבותיי, מאוד מאוד מעשי. בגובה העיניים של כל אחד, אבל אני עדיין לא אגיד את התירוץ. אני קודם כל אביא מבעל ההילולה של היום, היום זה י"ט ניסן, עכשיו זה ההילולה של רבי אהרון הגדול מקבלין. היה תלמיד של המגיד ממזרץ', היה מהתלמידים הגדולים, יש ניגון שבטח הרבה מכירים. כוח יחסם. כוח יחסם נועם שבת, כן. על כל פנים, רבי אהרון הגדול מקבלין, הוא הלך לעולמו מאוד צעיר, גיל 30 וכמה, בין 30 ל-40. בקיצור, היה גם ענק שבענקים, בתורה, בקדושה, ביראת שמיים, בכל. היה פעם צריך לנסוע לאיזה נסיעה, ובדרך היה צריך לעצור באיזה פונדק. ושם בפונדק פגש חבר נורים, קוראים לו נגיד יעקב, והיה נהיה עגלון. יעקב העגלון, נו, שראו אחד את השני, הכירו, חבקו, התנשקו, חברים. נכון, הוא עגלון, הוא אדמו"ר, אבל בכל זאת, חבר נורים, למדו ביחד כמה שנים. אותו תלמוד תורה, אצל אותו מלמד, מורה. נו, ישבו, דיברו, שכחו, נזכרו בכל מיני חוויות שעברו בתור ילדים, וכולי וכולי. באמצע השיחה, יעקב העגלון פונה לחבר, רבי אהרון הגדול מקרלין, ושאל אותו, תגיד לי רבי אהרון, איך אתה מסביר? אני ואתה למדנו אצל אותו מורה שנים, אותו תורה, אותו תנ״ך, אותו משניות, גמרא, הלכה, מוסר, חסידות. אתה זכית להתעלות כל כך גבוה, ויעקב העגלון ירד מסכן ביראת שמיים. זה לא בעיה שהוא היה עגלון, אפשר להיות עגלון ביראת שמיים. הבעיה הוא באמת ירד פלאים ביראת שמיים. תגיד לי, איך זה קורה את זה? איך אתה מסביר לי את זה? ענה לו רבי אהרון הגדול מקרלין, רבותיי, תקשיבו טוב, נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו למעשה. אמר, תשמע טוב יעקב, מה שאני הולך להגיד לך. אתה יעקב, תמיד שפוגשים אותך, אבל תמיד שפוגשים אותך, שואלים בשלומך, תמיד אתה שולף איזה לשון הרע עסיסי על עצמך. תמיד אתה אומר, מציג את המצב שלך לא טוב. ולמה שואלים אותך? פעם אתה מספר איך הגעת מאוחר לתפילה, פעם אתה מספר איך הבאת מאוחר לשיעור, פעם אתה מספר איך כעסת על אשתך, פעם אתה מספר איך בילית עם חברים לשון הרע, אבל תמיד יש לך להשלוף איזה לשון הרע עסיסי על עצמך. הווי אומר, במה אתה בוחש יום ולילה? ברע. אני אומר, מה אתה רוצה? אדם בוחש כל יום ברע, זה נהיה רע. אין פה נפלט את זה, זו מציאות. ומה שאדם מתעסק זה מה שיכל. אדם מבשל, מה שהוא מבשל זה מה שהוא יכל. אני אהרון בדיוק ההפך ממך. תמיד שפוגשים אותי, תמיד אני אומר תודה לכן, מספר ישועת השם עליי. שחס ושלום, שאדם לא יחשוב.
שאדם לא יחשוב חלילה שהוא עושה משהו, כן? מי קדימני ושלם לא כתוב. אולי תתקרב את זה. כן? אומר, תמיד שפוגשים אותי, שואלים רבי אהרון, מה נשמע? תמיד אני מספר חסדי השם עליי. שואלים, מה? מה החסדים? אור השם, בבוקר קמתי יהודי. זכיתי ללך למקווה, באתי לבית הכנסת, בעולם זיכה אותי. אם זה בימות החול, בתעלית ותפילין. פרדים ושמחה. כן? תמיד אני מספר חסדי השם עליי, איך בעולם מזכה אותי עם תורה, תפילה, מעשים טובים. אומר לו רבי אהרון, יעקב, תשמע, גם לי יש דברים לא בסדר. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ללכתר, שם ייפול צדיק. אני גם יש לי דברים לא בסדר. על זה אני מתעסק כל יום, נותן לזה זמן, מה שנקרא זמן של חשבון הנפש, התבודדות, יושב לפני השם, מספר לו מה לא הייתי בסדר, איזה חטאים ובנות ופשעים שעשיתי, איזה מחדלים היו לי, ואני מבקש סליחה, מכילה על כפרה, מתוודא, מקבל לאבא, מבקש לרב שבעולם ישמור עליי מכאן לאבא, שאני כן יהיה בסדר. אבל כל היום כולו אני מתעסק רק בחסדי השם עליי. אז בשביל זה זכיתי להתעלות כל כך. רבותיי, לפני שאני אמשיך, אני רוצה לדבר, להגיד משהו. בכל בית, רבותיי, ומה זה כוונה בית? בית זה גם בית הכנסת. בכל בית, וגם אפילו ברחובות, יש פח אשפה. הדבר מאוד חיוני, בלי זה אי אפשר. אבל עוד לא ראיתי, רבותיי, אנחנו עכשיו יושבים פה בבית הכנסת. איפה נמצא הפח הזה? לא, בחוץ. אז זה נמצא באיזה פינה, חוסה, מתי שיש משהו לזרוק, שמים שם. זה מתמלא, קושרים את הניילון, מוציאים ומוציאים את זה החוצה, שיבוא האוטו של פעה של הזבל, ומפנה את זה. אבל עוד לא ראיתי, יושבים פה עכשיו, הפח הזבל הוא לא נמצא פה עכשיו, פה באמצע השולחן, וכולנו יושבים סביב הפח זבל ומבקים את הזבל, יש פח זבל, יש פח זבל, מה יהיה זבל? עוד לא ראיתי כזה דבר. זה דבר חיוני מאוד, אי אפשר בלי זה, אבל זה נמצא באיזה פינה, ומטפלים בו פעם, פעמיים ביום, תלוי כמה זבל יש, ואז אולי מתחיל ויכוח בין הבעל לאישה, בין ההורים לילדים, מי יוציא את הפח זבל. אני בבית שלי, אגב, רוצה להגיד לכם משהו, היה לי חבר טוב, עליו השלום נפטר לפני כשנה, עוד לא, אין שנה, קראו לו קלמן גולדשמיט. ושמעתם עליו, היה הרבה סרטונים עליו, הוא נחלה, לא עלינו ללכת ממחלה לפני 4-5 שנים בערך. הוא הגיע מאוד מאוחר לרופאים, והרופאים אמרו, איחרת את הרכבת כבר מבחינתנו. והם נתנו לה לחיות חודש. הוא חי 3.5 שנים, לקח את עצמו הרבה צחוקים, עשה הרבה צחוקים, ידוע שהשמחה זה יום צד רפואי, הרבה הרבה צחק, וברוך השם החזיק מעמד 3.5 שנים. שלמד, התפלל, ונסע, התקרב אחרים. הכל ידיע שמחה. היה גר בירושלים בשנים האחרונות, עשרות שנים האחרונות. אבל לפני כ-40 שנה היה גר בבני ברק. היה בעל תשובה. לפני 40 שנה הוא התחיל את הדרך שלו אצל הרב ודני, שם הוא התחיל. כל פנים, אחר כך הוא בא לכולל ברסלב אחרי החתונה, למדנו חברותה איזו תקופה. היה יהודי מאוד מאוד יקר, מאוד מאוד יקר. היה יהודי מאוד מעשי. בעלי סיפוק וחיות, אבל כל דבר היה חי, חי את המצוות.
כל דבר היה עושה בהתרעבות גדולה מאוד. יצא לי פעם שביקרתי אותו בבית, בבני ברקות, לפני 40 שנה בערך. היה גר בקומה שלישית או רביעית, בחוב הרב קוק. בלי מעליך. אה? בלי מעליך. בלי מעליך. וביקרתי אותו יום אחד. בדיוק היה צריך להוציא את הפנות את הזבל מהבית. אז הוא אמר לי, אליהו, אני תמיד עושה את זה. ולמה הוא אומר לי, למה הוא עושה את זה תמיד? אבל הוא אומר, אנחנו יודעים שהבית של יהודי זה בית מקדש מעט. השולחן של האדם מחפר כמו מזבח. החדר הורים זה חדר קודש קדושים. ואם כך, הפך זבל, זה תחומת הדשן. זה אומר, אני תמיד תופס את המצווה הזאת. אז מאז גם אני מקפיד לתפוס את המצווה הזאת. אם מישהו רוצה, אז אני מזכה גם מישהו אחר. שיין טובה, אבל 99% מאז עד היום אני הוצאתי. כולם כאלה. ככה צריך. אתה יודע, זה זכות. יום. הכל פנים, חז"ל אומרים, רבותיי, על הפסוק בשיר השירים, שחורה אני ונבה. לכאורה שלמה המלך סותר את עצמו מיני בי באותו נשימה. שחורה זה מכוער, נבה זה יפה. איך שלמה המלך אומר שחורה אני ונבה? אם אתה מכוער, אתה לא יפה, אם אתה יפה, אתה לא מכוער. אז חז"ל אומרים שם בשיר השירים, במדרש רבה, שם כמה דברים שחז"ל מונה וסופר, שחורה אני במעשה העגל. ונבה אני במעשה המשכן. זאת אומרת, בדברים שאדם עושה דברים נגד השם, בזה הוא מכוער. דברים שעושה רצון השם, בזה הוא יפה. שחורה אני ונבה. אז בכל יהודי יש, רבותיי, שחורה אני ונבה. אז אמר נפתלי גלינסקי על המאמר חז"ל, זכה ולא זכה, רבותיי, יש בכל יהודי זכה ולא זכה, שחורה אני ונבה. תלוי במה אתה מתעסק כל היום. אם אתה כמו יעקב העגלון, שכל היום רק מתעסק ברע, ולא זכה שלך, וזה אתה בוחש יום ולילה. והרי אנחנו מאמינים בשכר ועונש, אבל אתה בכלל לא רואה את המעשים טובים שאתה עושה. שימו לב, רבי נחמן מברסלב, יש קושיה עצומה לכאורה, לכאורה. הוא אומר, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. אני שואל, למה הוא לא אומר הפוך? אם אתה מאמין שיכולים לתקן, תאמין שיכולים לקלקל. כולנו יודעים את התשובה. אני אגיד לכם את זה בסיפור שהיה איתי. אני פעם, היה אחד המורים שלי, המשפיעים שלי בברסלב, קראו לו רב לוי יצחק בנדר, עליו השלום. הייתה עכשיו לפני 30 שנה, עכשיו בתמוז ילד, 30 שנה. זכיתי לנות אצלו 17 שנה. זכיתי לשמש אותו. זה אחד הפעמים שבגיל 90 בערך, הוא נפטר בגיל 92, בערך בגיל 90, זכיתי ללוות אותה הביתה מהבית כנסת לבית, וזה היה הר לעלות בירושלים, רחוב סלנט, בדבורה הנביאה. והוא אף פעם לא רצה ללך עם מקל, תמיד היה נשען עלינו. כבר גם לא ראה טוב, זכיתי, תפסתי את היד הזה, נשען עליי, הלכנו. בדרך שהלכנו הביתה, אני פונה אליו, אומר לו, רב לוי יצחק, כבוד הרב, האם צריך לדבר עם ילדים על שכר ועונש? ככה שאלתי. האם צריך לדבר עם ילדים על שכר ועונש? ככה שאלתי אותו. הוא נעצר מללכת. הוא היה קצת יותר נמוך ממני. הוא הסתובב אליי, הרים עיניים אליי, ושאל אותי, אליהו, אתה מאמין בדברי חז"ל שאומרים שכל מי שעונה יש מרבה בכל כוחו? והיינו בכל כוונתו. אפילו נגזר עליו גזירה של 70 שנה לרעה. מתבטל, אתה מאמין בזה? אני לא הבנתי מה זה קשור עכשיו מה שאני שאלתי. כי הרגשתי מותקף. אני שאלתי שאלה פשוטה, תגיד לי כן, תגיד לי לא. מה אתה עכשיו שואל אותי שאלה על השאלה? אני לא כזה חכם להבין מה אתה רוצה, מה המונח תחת זה. אני הרגשתי כך קצת מותקף. הביא אותי למצב של... מבוכה. מבוכה. מבוכה, הייתי במבוכה. מה הוא רוצה ממני עכשיו? אז שתקתי כמה שניות, וביקשתי מהשם, מה אני אמור לענות לו ש...
שלא יסתבך העניין עוד יותר עכשיו. שתקתי כמה שניות, ואז אמרתי לו, בהיסוס כזה בהתחלה, אמרתי לו, כבוד הרב, אני חושב שאני מאמין, ואז צעקתי לו, ובדי שאני מאמין, אז זאת אומרת, אם חכמים אומרים, אז אני מאמין, אז זאת אומרת. אז הוא פונה אליי ואומר לי ככה בתקיפות, נו, אז למה אתה צריך לדבר על עונש? טוב, אני כבר לא דיברתי, זהו זה, שתקתי, לא ידעתי. אני לא מספיק חכם, להתפלפל, הלוך ראשון, אמרתי, זהו זה, אני כבר לא יודע מה. לא הבנתי בהתחלה את התשובה. עבר כמה שנים, הבנתי מה הוא אומר לי. רבותיי, אם הוא היה אומר לי כן, מה הייתי מדבר? כל היום דברי... עונש! מי מדבר שכר? אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. זה בקלקול כולם מאמינים. שם היצרה עוזר לך להאמין. אם יהודי עשה עבירה, הוא בא היצרה, שמו סיפור רבותיי, אמיתי. בדידי היה עובדה, באחד הפעמים שהייתי באומה, אצל רבן עכשיו בחודש ניסן, אני כבר 30 שנה, מאז שנפתח הדלתות שם, אני נוסע שם כל ערב ראש חודש ניסן. הנקודה זה ערב ראש חודש, זה לא א' ניסן, זה ערב ראש חודש ניסן. אני כבר גם נשאר שם עוד כמה ימים בתוך החודש. ערב אחד, אחרי ערבית שכולם הלכו הביתה כבר, לישון מקום חצות או לפנות בוקר, נשארתי שם עם עוד איזה 4-5 אנשים. מאחוריי, שני ספסלים אחוריי, ישבו שני בעלי תשובה, נגיד לצורך המחשה, רובי ושימון, גם לא מכיר אותם, הם דיברו בקול רם, והיה שקט דממה. אז רציתי או לא רציתי, באמת לא רציתי, רציתי להיות שקוע במה אני רוצה, אבל דיברו בקול רם, הפריעו לי, אבל אני לא בא לבית. דיברו בכל רם, שמעתי אם לא רצית או כן רציתי. רובן אומר לי, שמעון, שמעון, אני מרגיש על הפנים, עצוב מאוד. אומר לו, שמעון, מה קרה רובן? אומר, אל תשאל. היום בבוקר קמתי על צד שמאל, כמו שאומרים, והיה לי כבד. עבר עליי, לא יודע, יום קשה מאוד. והיה לי קשה מאוד להתעטף בתלית ותפילין. וכל הזמן דחיתי אותו לשעה הבאה, לשעה הבאה. ובסוף הגיע הלילה, ולא הלכתי תלית תפילין, הוא אומר. ובאמת, זה לא פשוט, זה דבר גדול, זה דבר חמור מאוד. אז הוא מרגיש עכשיו מאוד עצוב. טוב, אני לא ידעתי אם להסתובב, כן או לא, לדבר מילה, לחזק אותו. אמרתי, שב על תעשי עדיף, בגלל הוא לא הייתי אמור לשמוע. ואם הוא ידע ששמעתי, אולי לא יהיה לו נעים. אבל כן, פניתי לעצמי. ואמרתי לעצמי, אליהו, אתה כן זכיתי להתעטב בתלית תפילין. בואו נגיד רבותיי לצורך המחשה, רובן שלא הניח תלית תפילין, היה לו עצמות, קילו עצמות היה לו. נגיד לצורך המחשה. כן? חיכה לי רגע עשי יותר טוב. כן. ובסוף הגיע לילה שהוא כבר הפסיד. אז אני עכשיו אומר, והוא היה לו עצמות מאוד גדולה. בוא נגיד לצורך המחשה, היה לו קילו של עצמות, נגיד לצורך המחשה, כן? אז אמרתי, מידה טובה מרובה פי 500. אני שינחתי תלית תפילין, צריך פי 500 לשמוח, זה חצי טון. אמרתי לי, יו, אני מוכה לך על החצי טון עכשיו. גרם אחד של שמחה היה לך. חשבת בכלל על זה? או כמו רובוט. אמרתי, מה קורה פה? שמו רבותיי, אני רוצה להגיד לכם משהו מעניין. אני גר בבני ברק, ברמת אלחנן, רחוב גיבורי ישראל. תראו טוב, מחר בבוקר, בשעה 9 בבוקר, אבל לא שנייה לפני 9, בדיוק 9:00, עד 9:15, הולך להיות אצלי בבית את רצון גדול. כל מי שיגיע, מה יהיה? כל מי שיגיע מחר בבוקר בשעה 9, עד 9:15, אבל בדיוק לא יותר ולא פחות, מה יקבל? כזה מפיון. ומה זה המפיון הזה? אין בו זה שום סגולות, אין בזה שום ברכה, אין בזה שום הצלחה, אין בזה שום דבר, זה עושים עם זה, ככה, וזורקים את זה לפח. אז אתם מחייכים, גם אני מחייך. אם הייתי עכשיו רציני, אז באמת היה רחמנות, סימן שמשהו לא בסדר פה.
איזה בורג משהו. אם מחר בערב, מחר בערב זה כבר חג, נכון? תסיימו את הברכה, ברוך אתה השם אוהב את עמו ישראל, שמע ישראל! ואז תזכר, אליהו גודלבסקי מבני ברק היה פה אתמול בבוקר, ודיבר, אמר, היא היית רצון גדול, ואז תזכר, נו, תגיד, וואי, לא נסעתי? לא, תחייך עוד פעם אולי. תצחק עוד פעם. ואם הייתי אומר, יש בזה סגולה, יש בזה שמירה, נו, יש בזה ברכה. אבל לא, הוא אמר בפירוש, הפיון שמנגבים ושמים בפח. אז בוודאי, לא תתחרט שום דבר, לא תצטער. רק תצחק עליי עוד פעם. הרווחנו. הוא בצדק, אה? הרווחנו. לסמוג, מחר. כן, נכון, זה נכון, זה נכון, יש דבר. אבל מה יהיה הדין, רבותיי, אם אני אגיד לכם משהו אחר? שכל מי שיבוא אליי מחר בשעה 9, עד 9:15, לא שנייה לפני ולא שנייה אחרי, יקבל $1,000 מזומנים, קש, מה אני? מתי ניסע? ואם מאחר באמצע ספירת העומר, גמרת את הברכה, ברוך אתה השם, אשר קידשנו מצוות וציוונו על ספירת העומר היום, נו, תגמור כבר את הספירה, שיהיה ברכה לבטלה. אז תשתגע. אז באמצע הספירה תיגש, משה, אתה היית? אצלנו אליהו גודלבסקי. בטח שהייתי, מה זאת אומרת? $1,000, ככה? לקחתי ספייס הלוך ושוב, נשאר לי $850. בטח שנסעתי, מה זאת אומרת? נו, אז איך אתה ראית בחצר בשעה 8 שאני לא נמצא? למה לא הרמת לי טלפון? זה מה שאתה תעשה. רבותיי, אני רוצה להבין משהו, שמישהו יקום ויסביר לי בבקשה, שחס ושלום קרא יהודי, לא הניח תלית תפילין, מרגיש לפחות צער כמו שהפסיד $1,000, אז כשכן הנחת, למה שלא תרגיש שמחה כמו שהרווחת $1,000? זה שגרה, אתה רגיל אליו. בסדר, זה עברנו. והוא אצלו זה לא שגרה, הוא רגיל אליו, קצת שני רגיל. אבל זה הנקודה רבותיי. זה פה הנקודה שצריכים לדעת ולהבין שהצדיק, שחזל אומרים לנו, חבר'ה, רוצים לצאת ממצרים? שנדע שאם אנחנו חושבים כל היום על הצרות, ברוך נהיית וגשמי, זה מעמיק את הבור. זה לא פתרון, זה לא מוציא אותך, זה רק מעמיק את הבור, תבין, אתה רוצה להציל את עצמך. אז בוא נפסיק להיות כמצוות אנשים ולמדע, בוא נפסיק להיות רובוטים, בוא נתחיל להפעיל את השכל קצת. נכון, ברוך השם, אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו, מה יפה רשתנו, שיש לנו אמונה, יש לצערנו המון המון יהודים בעולם, אולי רוב עם ישראל, לא מאמינים בכלל בקלקול. לא יודעים אפילו שיש מציאות שאפשר לקלקל. יש המון יהודים מסכנים שהקדוש ברוך הוא יחזיר את כולם בתשובה, שאוכלים חמץ בפסח, והם לא יודעים אפילו, הם לא יודעים, לא יודעים אפילו. לא יודעים שיש כזה מציאות שאסור לאכול חמץ בפסח. באמריקה, באירופה, בכל מקום, כמה השם ירחם, נטמעו בין הגויים ולא יודעים מהחיים שלהם. לא יודעים בכלל. כמה ודאי צריכים להודות להלל השם שאנחנו מאמינים, יודעים ומאמינים שאסור לאכול חמץ בפסח. ועוד זכינו כולנו כל כך הרבה להתאמץ ולהשקיע, להוציא את החמץ מהבית ולהכניס את המצה, כמה צריכים להודות על זה. אז ברוך השם, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, ברוך השם שמאמינים. אבל בואו נתחיל כאן להאמין, לטוב. איך עושים את זה? איך עושים? אז כמו שרבי אמן הגדול אמר לחבר, יעקב עגלון, אתה יעקב עגלון, תמיד שפוגשים אותך אתה מספר רק רע. למה? הוא אומר, אתה רק חושב כל היום רק רע כל היום. אני אהרון בדיוק ההפך. אני כמיד שבוקשים אותי, שואלים ושלומי, אני תמיד מספר חסדי השם עליי, כמה בעולם מזכה אותי. אני גם יודע שיש לי חסרונות, אז אני עושה כמו בפח הזה. זה רק לומר את זה, אבל לעשות את זה ממש בפועל, צריך הרבה עבודה. זה עבודה, וצריכים להתחיל לעשות את זה. דהיינו, בוא נגיד ככה. יש כמה אפשרויות. קודם כל, הפה. לדבר את זה. לדבר. קודם כל, הרבה לדבר. שאם נתחיל לעשות כל מיני תזכורות,
שאתה מרים טלפון לחבר, לאישה, לילדים, לא משנה. מה נשמע משה? ברוך השם, השתבח שמו, בעולם זיכה אותי היום לקום יהודי. הנה, בירכנו בשם ומלכות שלא עשה אני גוי. עכשיו בחרבנו מכל העמים ונתנו תורתו. זה לא רק להגיד את זה בסידור וזהו זה. זה להתבונן בזה. לדבר אחר כך כל... לחיות את זה. לחיות את זה. לחיות את זה. לדבר על זה. אני בסייעתא דשמיא, ויש גם פה, אולי אני נמצא בפנים, אני לא רואה אותו. הנהג שהביא אותי, קוראים לו שמיר. השיחה בינינו כל הזמן, וכל הדרך כמעט, חוזרים על זה, על הדברים הפשוטים. אנחנו מדברים על זה בפשטות. ואתה רואה רבי נתן, תלמיד של רבי נקמן, שהיה בגיל 22 שהתקרב לרבינו, כבר גמר את כל השס 3 פעמים בעיון. האדם קדוש מאוד. היה יראי שמיים. הוא כל הזמן במכתבים חוזר על זה. כל הזמן במכתבים, כזה גאון, כזה צדיק, כזה מושלם. מה הוא חוזר כל הזמן במכתבים? את חסדי השם עלינו. שברוך השם, אנחנו לא אוכלים חמץ בפסח. זה לא מתאים לי שאני אגיד לך, לא, אני לא אוכל חמץ בפסח. מה, אני ילדה בגן? אני ילד בגן? לדבר, דברי תורה, למדנות, בוודאי כן, אבל למה לא לעריכס ושלום, וקרה כזה סיפור רבותיי, קרה כזה סיפור, אמיתי קרה, אמיתי. מה היה? אחרי כמה שנים הגיע אליי סיפור, שיהודי נכנס למקולת, אדם שומר תורה ומצוות, נכנס למקולת, לקראת החג, כמה ימים לפני החג, והוא... ראה שם אוגות כשר לפסח. והיית חרדית. כן? וממש נראה כמו חמץ. אבל רק כן, עכשיו. כשר לפסח, היית חרדית. טוב. לקח שקית גדולה, הקניס שם 5 כסים. ניגש לשלם. הלך הביתה, שם את זה בארון של פסח, שלא יאכלו את זה לפני פסח. הגיע א' חול המועד. חזר הביתה מהתפילה, הכין כל, הכין את המים, אורך הקומקום, והוציא פס אחת, חתך את זה לכל אחת פרוסה, והכין לכולם קפה, ואכלו. אמר, מה זה? ממש כמו, טעים כמו חמץ, רגיל. רבותיי, הוא לקח לראות מה זה מכין, מה זה בכלל זה חמץ. זה חמץ גמור! אכלו כולם! כולם אכלו כזית, הוא, אשתו וכל הילדים. מה זה נראה שוב? לקח את האבא האחרים, כולם כשר לפסח, רק זה היה חמץ. כנראה מישהו, הרי יש גם חמץ ומצה, אומרים. כל השנה חמץ ומצה. ובעקובת זה מקום קטן, אז כנראה התערבב שם. הוא לא שם לב. או מישהו לקח... מהחמץ רצה ולא נצא, אז הוא שם את זה בין המצב. אתם מבינים? נו, תארו לעצמכם איך הבן אדם הזה, איך עבר עליו אחר. שלא רק הוא נכשל, הוא נכשיל את כל המשפחה. אם זה במזיד, זה חייב קראת, רבותה. הבן אדם הזה לא יכל לעבור את אחר כך השמח. נו, אז למה שלא אכלנו? אז למה לא לסמוך? למה לא להגיד כן, ברוך השם, אנחנו לא אוכלים חמץ? למה זה לא מתאים? לי זה כן מתאים, מה, למה לא? אתה רואה, אם אוכלים חמץ בפסח במזיד, זה חייב קרה. נו, אז כמה זה שווה שלא? כשמפסידים, אז מרגישים כמו הפסדנו $1,000. כשזכינו, זה אפילו לא כמו טישיו. למה? למה? זה יצרה רבותיי. זה השטן, זה הסמך מהם בכבודו בעצמו, שהוא רוצה להרוס לנו את החיים. אז מה שצריך לעשות קודם כל, לדבר הרבה. רבי נתן אומר, אמרתי לכם בהתחלה, שהוא אומר, תודה לכן שאין לנו להתבייש להזכיר התורה הנוראה של הזמרה אלפים פעמים בכל יום. רבי נתן כותב לילדים והתלמידים שלו, אם אתם הייתם הולכים עם זה כמו שאני הולך עם זה, הייתם כבר אנשים כשרים יותר ממני.
זה כזה ברכה והצלחה, רבותיי, הנושא הזה, שאדם מתחיל לחיות את הנקודות הטובות. שלא ניפול לגאווה, לא אני עושה משהו, אני לא עושה כלום. הקדוש ברוך הוא מזכה אותנו. היינו כולנו בליל הסדר. כן, לדבר על זה, ברוך השם. נפגשים מחר, צריך לדבר על זה, ברוך השם, באור עולם זיכה אותנו. שימו לב, רבותיי, דוד המלך, בתהילים, אומר שני פסוקים שמזה חז"ל לומדים. בגשמיות וברוחניות. הפסוק האחרון מתחיל מהגשמיות ולעלות לרוחניות. נתחיל בגשמיות. כל הנשמה תעלה ליה הללויה, הפסוק האחרון בתהילים. אומרים חכמים, על כל נשימה, נשימה, תעלה ליה. הללויה. אני לא מבין. מטבע הדברים, זה, רוב אנשים לא כאלה. מה אתה רוצה? אני נושם, בטח אני נושם, מה אני עז? גם העיזים נושמים. אם תגיד שאני עז, גם העיזים נושמים. אז מה אתה רוצה? אני נושם, למה אני נושם? גם העיזים, גם היתושים. גם נושמים, מה אתה רוצה? הכל נושם. גם הדומם נושם, הכל נושם. גם אני נושם. חז"ל מלמדים אותנו, זה לא נכון, זה בגלל חסדי השם עלינו נושמים. על כל נשימה, נשימה תעלה ליה. אני רואה בעיניים, למה אני רואה בעיניים? רק כולם רואים, כמה עיוורים יש בעולם? אפס פסיק, אני לא יודע כמה. אני רואה, מה אתה רוצה? מה יש לי להודות? אני רואה, וגם כולם רואים, גם העיזים וגם חיות רואים, אז גם אני רואה, מה אתה רוצה? אבל חז"ל מבינים לא ככה. אתה רואה בגלל חסדי השם עליך. אתה צריך להודות על זה שאתה רואה. אל תיקח את זה כדבר מובן מאליו. וכן כל נושא ונושא שיש בגשמיות. ברוחניות אותו דבר. אנחנו אומרים, במה טובו עליך יעקב משכנותיך, מביאים שם הפסוק של דוד המלך שמגיע לבית הכנסת, הוא נעצר על יד המזוזה, משתחווה להיכל, ונעמד ומודה לקדוש ברוך הוא, אומר, ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך, משתחווה לך קודשך. רוח אפינו משיח השם, דוד המלך. דוד המלך רגל רביעי של מרכבה. כשהוא בא לבית הכנסת, מה הוא אומר, רבותיי? שימו לב מה הוא אומר. הגעתי, איך אני אסביר? במילים פשוטות, ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך. דוד המלך אמר שהגעתי לבית הכנסת בפרוטקציה גדולה מאוד. אני לא מבין, דוד המלך, רוח אפינו משיח השם, רגל רביעי של מרכבה, צריך פרוטקציה להגיע לבית כנסת? אני לא חושב. אני לא מרגיש על עצמי. אני בא לבית כנסת כמו בבית שלי. אני יהודי, מגיע לי, זאת אומרת. והרבה אנשים אפילו לא משתחווים לאחר, נכנסים ככה עם הטלפון, כן, כן, כן. אדוני, תעצור, רגע, איפה הגעת? מה, נו? אתה חושב שאתה ראוי להגיע לפה? לא, בטח, למה לא? הוא לא אומר, ותראה, דוד המלך לא חושב כמוך. לא חושב כמונו. מה דוד המלך אומר, רבותיי? הגעתי אומר המדרש, במדר שוכר טוב. ואני דוד, ואני ברוב חסדיך ובו ביתך, אומר המדרש, שדוד המלך אומר, ואני דוד, שמגיע לבית הכנסת, אומר דוד, ואני דוד עשיתי כמו שהם עשו, כמו עבריינים. דוד המלך מרגיש את עצמו עבריין, פושע ישראל, כך הוא מרגיש את עצמו. אז שואלים אותו, רבי דוד, אז איך השומר הכניס פושע כמוך לפי דבריך? זה אומר ברוב חסדיך. ועולם הפך עולמות, עשה לי פרוטקציה גדולה להביא אותי הם לבית. ככה מרגיש דוד המלך, מה אנחנו אמורים, איזו הכיר כמונו, מה אנחנו אמורים להרגיש? למה זה? זה מה שצריך לעשות. לעמוד על יד המזוזה, ולא להיכנס ישר עם הפלאפון, לסגור את הטלפון בחוץ, לעמוד על יד המזוזה, להתבונן, גרוע שכמוני, מגיע לי פה להיכנס? לא. לא מגיע לי, אז עכשיו תבין איזה חסד, איזה פרוטקציה גדולה ועולם עושה לך, אז תרים ידיים, תודה רבה לך שאתה מכניס גם פושע כמוני פה. ככה צריך להבין. ואז אוי אוי אוי, החיים השתנו. אני הרבה פעמים בליל שבת, אני אומר לך מה צריך לעשות, זה מה שאני עושה, ככה עושים. אני הרבה פעמים בליל שבת הולך הביתה ובדיוק אני נוצא, לא הולך לבד, עם השם יתברך. אני מרים עיניים לקדוש ברוך הוא, ואני אומר, רבונו של עולם, אם אני עכשיו אגיע הביתה, או זה בליל הסדר גם כן קרה לי כמה פעמים, אני אומר, בור עולם, תראה בור עולם, אם אני עכשיו מגיע הביתה, ואתה בור עולם לא תתן לי להיכנס, ואני יודע בדיוק למה לא תתן לי להיכנס, אבל איך אני התנהגתי כל השבוע, לא מגיע לי שבת. אז אם אתה לא תתן לי להיכנס, אני מבין אותך בור עולם, אין לי טענות.
לא יבוא לך בטל. מה אתה לא נותן לי כמה? לא, איך שאתה התנחת כל השבוע, לא מגיע לך להיכנס עכשיו לעשות קידוש ולשב על שולחן של שבת ולאכול מאכלי שבת ולשיר זמירות של שבת וכו'. לא מגיע לך שבת, תעשה תשובה, תתנהג אחרת, אז ניתן לך שבת הבאה, אבל שבת הזה לא, מה? תירגע, אני אבין אותך. אבל אבא, אם כי כן, כן תיתן לי להיכנס לעשות קידוש ולאכול עם המשפחה ולשיר זמירות שבת ולאכול מאכלי שבת ולהגיד דברי תורה, אני אהיה לך אסיר תודה. ככה צריך. ואם הדלת נפתח ואתה נכנס, תודה רבה, תודה רבה שם. כן רבותיי, זה נשמע קטנוני, אבל זה גדול, זה אדם גדול אמיתי. ככה גדולי ישראל נהגו וככה זכו להיות גדולי ישראל. בגלל שידעו להעריך כל דבר, ידעו מגיע, לא מגיע כלום, כל זה חסדי השם עלינו. הם בחשו כל היום בזכה. אדם שבוחש כל היום בלא זכה שלו, והוא מאמין בשכר ועונש. שכר אין לו, לא מאמינים במצוות. אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. זה צריך להגיד לך, להזהיר אותך. מטבע דברים לא מאמינים בטוב. תמיד רואים את החצי כוס, הרי. יש בזה היגיון גם כן רבותיי, זה לא מופרך. למה אם אתה צריך ללכת למכולת, אשתך נתנה לך, או האמא נתנה לך, רשימה מה צריך? אתה בא למכולת, לוקח את העגלה, אומר מה כתוב? חלב. אתה הולך, שם בשקית, שם בעגלה. על החלב עכשיו צריך עוד לחשוב? נגמר. נגמר, זה כבר בעגלה, זה מסודר, מה צריך לחשוב? על החמאה, על הקמח וכו'. אז מילא זה ההיגיון. למה? כשאני צריך לשתות כוס מים שלם, ויש לי רק חצי כוס, אז יש בזה היגיון למה אני חושב, למה אני דואג על חצי כוס הריק. אבל מה שיש כבר זה מסודר. אני לא צריך לחשוב על משהו מסודר. אז זה ההיגיון. אבל חזן מלמדים אותנו, תדעו לכם שזה לא עובד ככה. זה הולך בדיוק ההפך. אם אתה רוצה למעלות את החסרון שלך, זה די כל ידי שקודם כל תודה לשם על מה שכבר יש. זה יביא לך את הכל. זה יביא לך ממש. מותר לבקש, וצריך לבקש, אבל קודם כל תודה על מה שכבר יש. ותאריך את זה. אז אתה אומר, ברולם, תראה, אתה עושה איתי כל כך הרבה חסדים, שבין כך לא מגיע לי כלום. ותראה כמה אתה עושה איתי חסד. כמה אהבה גדולה יש לך אליי. אז אני מבקש לך, תודה רבה על זה. ואני מבקש, תסדר לי גם את העניין הזה. בכיף לסדר לך. למה לא? הרי אנחנו בתור הורים. אנחנו, שכוח. אנחנו בתור הורים, ילד שכל הזמן רק מבקש מבקש, ואף פעם לא יודע להגיד תודה, אין כל כך חשק לתת, שכוח. אין כל כך חשק לתת. אבל ילד שתמיד יודע להודות ולשבח ולחמיא, כמה אתם עוזרים לי, תודה רבה, אין לי מילים להודות לכם, ומשפיע ומברך וזה. אחר כך הוא מבקש עוד משהו, בכיף אתה נותן לו, בכיף. לא דבר בור עולם. אבל גם אתה עם עצמך, כשאתה תתחיל להיכנס לעבודה הזאת, אתה תראה איך החיים שלך יתהפכו מקצה אחד לקצה השני לטובה. איך הפרנסה ישתפר, איך השלום בית ישתפר. אז אדם שבוחש כל היום בלא זכה ומאמין בעונש, אז התורה מסית לו שם המוות, זה ממית אותו. אבל יהודי שמתעסק כל היום בזכה, והוא מאמין בשכר, והוא מאמין שהוא עושה נחת רוח גדול, אבינו שבשמיים, בזה שהוא מקיים את המצוות. אז התורה נעשית לו שם חיים. גם הוא יודע שהוא עושה נחת רוח לשם, שזה גם כן כבוד גדול לנו, שאני הקטן שעושה לו נחת רוח, וגם אני יודע שיש שכר לנצח, חיה אותך. ומה שלא בסדר, שב כל יום מבור עולם, שנקרא התבודדות. שב, 5 דקות, 10 דקות, כמה שמטפלים עם הזבל, ככה תטפל בזבל האישי שלך. בדיוק אותו דבר. או נגיד את זה בצורה שונה, אוכל עם תבלינים. איך אוכלים פה בברכיה? נותנים לך המנה ראשונה, צלחת, פלפל שחור. זה המנה ראשונה, ובאמצע יש פוטיצ'יה, לבנייה, לא מלחייה, כן? אני חושב שהפוך, נכון? כמו בבני ברק. אתה מקבל חביתה, 2-3 ביצים, חביתה, ביציים, וחלט, ולבן, וקוטג' וגבינה, וכו' וכו'. ובאמצע יש מלחייה, פפריקייה, או כל מיני תבלינים אחרים שאתה אוהב.
זה בצלחת קטן, והמנז. זה צריך להיות הפרופורציה בין שכר לעונש, בין הזכה ללא זכה. זה התורה 500. אותו דבר איש ואישה רבותיי. איש ואישה, עיצה נפלא לשלום בית. עיצה טובה לשלום בית. עיצה טובה לשלום בית רבותיי. זכו ולא זכו, זה בכל זוג יש זכו ולא זכו. כל זוג, אין זוג מושלם. כל בעל, כל אישה יש להם חסרונות. אבל כל בעל ואישה יש להם גם כן מעלות. אם הבעל והאישה כל היום מסתכלים אחד על השני בלא זכו, כל היום מתעסקים בלא זכו, אז יש אוכלתם. אוכלים אחד על השני בלי מלח. אבל אם איש ואישה מתעסקים כל היום בזכו, הבעל כל היום מסתכל על אשתו על הדברים הטובים שבה. זה מה שמעניין אותו וזה מה שמסיק אותו. אותו דבר האישה גם כן כל היום מסתכלת על בעלה, על הדברים הטובים שלו. ומחמיאים אחד לשני, משבחים אחד לשני, אוהבים אחד לשני, מפרגנים אחד לשני. כן? וכו' וכו'. אז יש גם כן דברים שבאמת מפריעים. יש לפעמים, הבעל עושה דברים שבאמת מפריע לאשתו, או הפוך. ודאי. אם יש אהבה, וכל העסק ביניהם כל הזמן זה בזכו, בדברים הטובים, ומפרגנים, ומחמיאים, ומשבחים. אז אפשר לשבת, להקשיב אחד לשני עם רצון גדול. הרי באמת אני אוהב את השני, באמת אני רוצה. אז בוודאי שאני גם רוצה לדעת מה אני לא בסדר, שאני לא יפריע. וגם הצד השני יהיה אותו דבר. אז אפשר לסדר את העניין עם אהבה גדולה ביניהם, לשוחר ביניהם. תראה, משה, זה מפריע לי. זה מפריע לי, שיש אהבה. שיש פרגון, שיש מחמיאים אחד לשני, משבחים, באמת אוהבים אחד את השני. זה דברים קטנים, זה מתגמד ואפשר לסדר את זה בקלי קלות. כמו מסדרים את הזבל, כמו אוכל עם תבלינים וכו' וכו'. אז דבר ראשון, העצה לעובדה למעשה, לדבר, לדבר. שבמקום, הרי אנחנו מדברים כל היום וחושבים כל היום. ובדרך כלל רוב הציבור חושבים ומדברים כל היום רק רע כל היום. עוסקים תמיד בחסרונות, בבעיות, בקשיים, בצרות, בעבירות וכו' וכו'. צריך לשנות את הכיוון, נתחיל לדבר טוב. במקום להגיד על הפנים, להגיד ברוך השם, חסדי השם, מה? ברוך השם, אני יהודי? ברוך השם, הולך עם כיפה, נמצא במושב, שומר תורה ומצוות, ברוך השם הולך לבית הכנסת, מתפלל, ברוך השם לומד, תורה, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. ברוך השם אני רואה בעיניים, ברוך השם אני שומע באוזניים, ברוך השם אני יכול לדבר. יש מה לאכול, אני יכול... זה מתעכל אצלי, הפסולת יוצאת, חסר מה להודות, הסתבך שמו, יש מזוזות על הפתחים, יש, ברוך השם, יש כל כך הרבה טוב, להודות, לשים לב לזה, לבחוש בזה, לדבר על זה. זה עצה אחת. אבל צריך הרבה להתפלל על זה, שנזכה תמיד לזכור את זה. דבר שני, באמת להתרגל, במקום כוחו, להיות ככה, לחייך, לצחוק, להגיד בדיחות, קשרים, לא חס ושלום דברים אסורים, לא ניבופי חלילה וכו' וכו'. תמיד, מצב של שמחה, וגם יש הרבה שאמרו לי, עוד שני עצות, בכתיבה. יש לי תלמידים שהם לוקחים פנקס, ויש להם כבר עשרות, אם לא מאות פנקסים במשך עשרות שנים כבר, שכל יום הם רושמים כמה נקודות טובות שבעולם זיכה אותם לעשות. וכשאתה גומר מחברת כזה, ואתה כותב, ואתה קורא את זה, זה כאן נותן כל כך הרבה סיפוק, נותן חיות. ויש מקומות ששמים על הקיר או על המקרר או איפשהו, איזה לוח, ורושמים שם כל השמות של כולם, של ההורים, אבא, אמא וכל הילדים. וכל אחד צריך לרשום על מישהו אחר איזו נקודה טובה שהוא ראה בו. יותר. כן. ובשבת, בשולחן קוראים את זה. זה אווירה של חיובי. רבותיי, כל מי שלקח את עצמו לידיים לדברים האלו, תדעו לכם, החיים השתנו 180 מעלות לטובה. בשלום בית, בבריאות, בגוף הנפש, בפרנסה, בחינוך ילדים, בכל הנושאים.
אז זה מה שצריך לדעת רבותיי, שזה הנקודה. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו, אומר הרמב״ם, להראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, זה עיצה, איך כל אחד יוצא מהמצרים שלו וזוכה באמת לכל הישועות, זה הדרך. תתעסק בטוב, אל תתעסק ברע. כן, צריך להתעסק ברע, כמו שרבינו מלמד אותנו בכל הספרים. חשבון הנפש, התבודדות, שב כמה דקות עם בורא עולם. ספר לו מה אתה לא בסדר, איזה מחדלים היה לך, איזה מכשולים היה לך היום. תבקש ממנו שימחה לך, תתבדל. אבל זה כמו פח הזבל, זה דקות ספורות מתעסקים בזה. זה לא הדבר שמתעסקים בו כל היום. זכה ולא זכה יש בכל יהודי, כל זוג יש לו זכו ולא זכו. שאלה במה אתה מתעסק? מתעסקים כל היום בלא זכה, בלא זכו, אז שמרחם, יש אוכלתם. התורה נסתו שמה מוות. אבל אם הזוכים להתעסק כל היום בזכה, זוכים להתעסק בזכו, השכינה ביניהם, אז התורה נסתו שם חיים. וכן יהיה רצון ונזכה כולנו בעזרת השם בזכות זה, לגאל כולנו, כדי זה, בעזרת השם, כולה כללית והפרטית, אני מאחל לכולכם, מי שצריך זיווג, שם ייתן זיווג, שלום בית, ילדים, נחת מהילדים, הכל מתוך בריאות איתנה, נור עמליה, מתוך עושר ועושר, הכל מי שנזכה לעבוד ועבדו יתברך, בשמחה וטוב לבב ורוב כל, וכן ירצון ולומר אמן.